קוריה אלוף עולם ברזיל, הוא אלוף עולם ביתי. ריו דה ז'נרו ערכה את אליפות העולם ב-2007. ראינו פה 3 אלופי עולם ברזילאי, שרק אחד מהם עד כה באמת הצדיק והראה ג'ודו אטרקטיבי מאוד. זכה במדליית ארד. כן. קדימה אריק. קוריה מול אריק זאבי, ובוא נראה האם אריק זאבי מחזיק מעמד במשחקים האולימפיים בבייג'ין. שוב, הלחיצת היד שהיא מאפיינת יריבים שמכירים היטב אחד את השני. כן, בהחלט, למרות שאני לא מתה על הלחיצות האלו, בזמן הזה, ב5 דקות האלו, תן לי לעשות הכל בשביל לנצח אותך, ואל תלחץ לי ידיים. כן, אנחנו צריכים לקוות שאם אריק ינצח, קודם כל לקוות שהוא ינצח, אבל שינצח מהר כדי לחסוך זמן מזרן יחסית לפולני. כן, שים לב שהברזילאי מנסה להחזיק באלכסון את הדש, שוב, הוא חושב על לנטרל את אריק, מנסה להזיז אותו, אבל אריק לא נראה שהוא מתרגש, זה טוב מאוד. יש לו איזושהי בעיה עם העין כל הזמן לאריק. לא, הוא אוהב להסתכל תמיד בתחילת הקרב על הרגל הימנית שלו, וזה נראה כאילו קצת פוזל לאנשהו, אבל... כן, יריב לא קל צריך לומר לאריק זאבי, בכל זאת אלוף עולם, טרי, 2007. אל תשכח שאריק לא השתתף באליפות העולם האחרונה, זה לא, הנה, אתה רואה שאריק הרבה יותר מסיבי ממנו, פה הוא צריך לקבל כבר שידו לטעמי ברזילאי, 2 כניסות סרק, ואריק יעשה עוד אחת כזאת, יגרום לו לעשות. אריק על אחת כזאת כבר קיבל את העונש בקרב. לא כזאת, לא ממש כזאת, אבל דומה לזו. כן, בהחלט. רק אני צריך ללחוץ אותו, צריך לחפש את בתוך הקרב הזה, כן. צריך להיות דינמי, לחפש את ההתקפה, ליזום, לא לתת לו לעשות את כל השטויות האלו. הנה אריק מנסה לשחרר את השרוול, יש לו המון תרגילים אריק טובים. כן, אבל הוא בורח, הוא רץ אחורה ברזילאי. כן, ואריק מנסה לשחרר את הידיים כדי להכין את הכניסה. זה נראה לי למה הוא לקח לכיוון הזה? ניסה לקחת אריק לטגורומה, הברזילאי ניסה לתפוס את הרגל, זה היה שם איזה מין מישמש כזה. כן, אבל שום דבר לא יוצא מזה, הנה הקרב נמשך, 1.5 דקות בתוך הקרב הזה, עדיין אין ניקוד. אריק נראה יותר טוב בקרב הזה, הוא... כן. אתה רואה שהוא מכין, הוא מחפש, הוא מכין, הוא... עדיין, אבל צריך לבצע את התרגיל שלו. אבל זה העבודה שלו. כן. צריך פשוט לחפש ולהיכנס בבת אחת, הנה אולי פה הכין את הסודה שלו, את הסונג על הברכיים, אבל אריק להתקיף יותר מהר. הנה עונש. עונש התפיסה בצד אחד, בצדק גמור. הם רוצים, שופטת אחת רוצה שגם יתנו לאריק, בעיניי לא צריך. עונש בסופו של דבר לשני הצדדים, לא כך ברור לי למה, אבל בסדר. כי זה לא על חוסר התקפה, זה על צד אחד. כן. נראה שהברזילאי יותר משחק בצד אחד, אבל... נו. אבל אריק לא מצליח לבצע את התרגילים שלו. הוא ייכנס. הוא מחכה לזה, תראה, הוא מכין את זה. הוא ייכנס. אני תכף מורידה פה את האוזניות ומתחילה לצעוק לו. 2:49 לסיום הקרב. קהל מעודד בצורה מסיבית צריך לומר ויפה את אריק זאבי כאן. כן, מאוד אוהבים אותו, זה לא רק מחובת הישראליות, נכון, מאוד אוהבים אותו יודעים כמה שהוא רוצה להצליח. הוא צריך להתקיף. לחפש את ההתקפה שלך. כן, זה טוב. זה רחוק, אבל לפתוח את הקרב. כן, אבל הכל רחוק בקרב הזה. קצת מזכיר את הקרב הראשון שלו מול הצרפתי. לא, אבל הוא יותר מאיים. כרגע שוויון קוקה. קצת כבד היום אריק, אבל לא נורא, יש עוד 2.5 דקות, זה הרבה זמן. לפתוח את הקרב, התקפה אחת טובה, תחזיר לו את כל הביטחון. באיזשהו מקום חייב לבוא תרגיל. עוד לא ראינו אף תרגיל אחד. הנה, זו אחיזה מצוינת, זו אחיזה טובה. אז אליי לא נותן אותה, חייב התקפה אחת טובה להחזיר לעצמו את הביטחון, לפתוח את הקרב. מאוד מתקשה לבצע את ההתקפות שלו. הם פשוט למדו אותו, הם למדו אותו, הם סוגרים אותו, גם באחיזה, גם מזיזים אותו. כולם מנהלים אותה טקטיקה נגדו. כן, איך שהם מרגישים שהוא טיפה מייצב את האחיזה ותחילים לזוז. הנה אוסטוגרי מתפרץ של קוריאה, ברזילאי, גם אריק עושה כזה, עוד לא ראינו היום בתחרות. אריק התחמק בסדר. צריך להתקיף. עדיין רק עונשים, 2 עונשים, 1 לכל כן, יופי. לא מספיק טוב. לא קפץ עמוק עם המותן, אבל זה היה ניסיון תקיפה, וזה פעם הראשונה שהוא מייצר איזושהי תקיפה בקרב הזה. עוד 1:45 לסיום הקרב הזה. סוגרים לו את תרגילי מותן של אריק הם הכי מאיימים. נראה מה הוא עושה עכשיו. כן, הוא חייב לנסות לבצע משהו, וזה אולי מתחמק.
זה לא טוב, זה לא טוב. הוא לא צריך שזה יקרה עוד פעם. הוא לא... הוא משרת את הברזילאי, כן, אבל מעבר לזה, זה משרת את הברזילאי, זה לא טוב לו. לא להוריד את הראש. שום ניסיון לתקיפה של אריק, אבל הוא לא מצליח לממש. לא מצליח לממש. אבל זה היה כבר יותר קרוב, והנה זה גם טוב. אריק צריך עכשיו ללחוץ, 1:20, הוא פשוט צריך ללחוץ, גם ללכת קדימה, להיכנס מהשרבולים, להיכנס מהדשים, להוריד את הברזילאי על הברכיים יותר. כן. רב נמשך, עדיין שוויון נקוקה. צועקים בצדק הקהל מלחמה, הוא צריך מלחמה עכשיו. צריך להילחם, הוא חייב לצאת. כן, הברזילאי יותר נייד, אריק עם ה... להיכנס, אוי, הוא מעד אריק, אוי, זה לא טוב, הוא סתם מעד, הוא סתם... הסתובב לו הקרסול, זה ממש ביש מזל. כן, ביש מזל, אבל הוא ספק כאן יוקו. ועכשיו הוא חייב לבצע משהו כדי לצאת מן הקרב הזה. כן, לא, הברזילאי ביצע תרגיל, אבל... כן, אבל הוא ממש מעד, הוא כאילו נתקעה לו הרגל, הסתובבה. יותר מדויק, משהו לא חד אצלו היום. כמעט... שוב, לא מצליח פעם אחר פעם אחר פעם, הנה השופט עוצר, אבל המצב שלו נראה לא טוב בקרב הזה. אבל זה 40 שניות, אורי, זה 40 שניות שהוא חייב להתרכז ולחפש את הזריקה הגדולה. לא להתייאש באמצע הקרב, זה 40 שניות האחרונות של האולימפיאדה הזאת יכולות להיות, הוא חייב להתרכז, זה תרגיל גדול. בוא נראה, אם יש לו את היכולת לבצע את התרגיל הזה, הברזילאי מספיק ומסתכל ומתחמק. לא, אבל הוא עוזב ידיים. לא. עוד פעם אריק, לקום ועוד תרגיל אחד. יש לו זמן לעוד תרגיל אחד, לא יותר מזה. כבר ראינו דברים מעולם, זה נראה כמעט בלתי אפשרי, ראינו דברים מעולם. הוא מרגיש שזה לא היום שלו. כן, אבל אריק אסור לו לחשוב ככה, זה 15 שניות, הוא חייב לנסות לעשות משהו. הנה השניות האחרונות של הקרב הזה. 6 שניות אחרונות. זה נראה כמעט בלתי אפשרי עבור אריק זאבי, אבל צריך לומר, הוא לא היה כאן בבייג'ין, לא ממש. והנה הקרב בעצם מסתיים עבור אריק זאבי. מאוד מאוד עצוב, אורי. כן, הוא לא... מאוד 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 עצוב. כן. קריירה כל כך גדולה שלו, והייתה לו שנה טובה, ולמרות זאת, מסיים פה הופעה לא טובה, לא חדה, קצת כבויה.